נירית זמורה, שניצלה מניסיון רצח בפיגוע דקירה בגוש עציון לפני 3 שנים, פנתה לשופטי בית המשפט בדרישה שלמרות שלא ירשו את המחבל בניסיון רצח, יטילו עליו את העונש המקסימלי. היא העידה בשלב הטיעונים לעונש וביקשה, תנו לו עונש קשה, הוא השאיר אותי מתבוססת בדמי, בנס אני לא חלק ממשפחת השכול. הכתבה של טל מאיר. אחרי מה שהיה פה בפעמים הקודמות, בשלב של פסק הדין, אני לא יודעת למה לצפות. מותשת וכאובה עמדה היום נירית זמורה מול שופטי בית הדין הצבאי במחנה עופר, וקרא להם להכיל את העונש המרבי על המחבל שניסה לרצוח אותה. אנחנו פונים פה, האמת, כבר לא רק למערכת המשפט כאן. אנחנו פונים כבר למערכת המשפט האזרחית והצבאית באשר היא, ומבקשים שיהיה משפט הוגן לאזרחים ישראלים, שתהיה החמרה בענישה, הרתעה בסיסית לכל מפגע באשר הוא. נירית כבר למודת אכזבות. המחבל שדקר ופצע אותה באורח קשה לפני כשנתיים וחצי בצומת גוש עציון, זוכה מניסיון רצח. בפסק הדין נימקו השופטים כי המחבל דקר את זמורה פעם אחת בגב, ועל כן לא ניתן לקבוע כי הוא דקר את זמורה כדי לרצוח. ההרגשה של כולם היא שיש כאן זילות של דם יהודי. החלטת השופטים לזכות את המחבל מניסיון רצח עוררה סערה. לפני כשבועיים הציגה הפרקליטות ראיה חדשה, זיכרון דברים של החוקר של המחבל, שמוכיח לטענתם כי המחבל התכוון לרצוח. גם ראיה זו נדחתה על ידי השופטים. אני מצפה דווקא במקרה הזה, שהיה פה טעות, שגגה בהתחלה, לתקן את השגגה על ידי זה שהשופטים יקבעו פה רף חדש של ענישה. אני עומדת כאן, ובקלות ניתן לדמיין, כי לא אני העומדת כאן. עומדים כאן ינאי וייסמן, הדר בוכריס, ראובן עברם, הלל אריאל, ההבדל הדק ביני לבינם, שבגבי בחסדי השם נשברה סכין הרוצח. מאז הפציעה הקשה נירית עדיין בתהליך שיקום. למרות הקושי הפיזי והנפשי, היא מגיעה לכל דיון שמתקיים בנוגע למחבל. היום פנתה לליבם של השופטים, בתקווה שהזעקה שלה הפעם תשמע ותסייע למנוע את קורבנות הטרור הבאים.